תודה שחזרתם אליי אחרי ההפסקה. אני דבורה ואנחנו ממשיכים לראות האם יעקב, האחים ויוסף השתנו. שאלתי אתכם לפני ההפסקה את השאלה, ואני חושבת שאתם כבר מרגישים שיעקב אולי קצת השתנה כי הוא לוקח אחריות והוא לא באבל, כי הוא דרבן את הבנים לרדת למצרים, אבל מבחינת האפליה בין הבנים שלו הוא עדיין עושה אפליות. הוא עדיין אוהב את בנימין, הוא עדיין משאיר אותו אצלו, אבל אולי אפשר קצת להבין אותו, הוא אבא שקול מבחינתו. האחים אולי קצת השתנו, כי הם פחדו לרדת למצרים. מה, הם צריכים להתעמת שם עם יוסף? ויוסף בוודאי השתנה במראה שלו ובתפיסות שלו, וכנראה הוא מאוד רוצה לסלוח להם, אבל הוא חייב קודם להעמיד אותם במבחן. ולכן בשלב הבא הוא מציג להם את המבחן. בזאת תיבחנו, חיל פרעה, כדי לחזק ולהיראות כשליט תקיף, הוא חייב להישבע בשמו של פרעה. ואז הוא אומר להם כך, אם תצאו מזה, כי אם בבוא אחיכם הקטון הנה. אני אשחרר אתכם ואתם לא תואשמו בריגול, אתם תחשבו כדוברי אמת, רק אם תביאו אליי למצרים את האח הקטן הזה שסיפרתם לי עליו. אני דורש מכם שאח אחד יחזור לארץ ישראל, הוא יביא איתו את בנימין, אתם כולכם ביחד, תשעה אחים, תשבו בכלא, וככה אני אבחן אם אתם באמת דוברי אמת ולא מרגלים. חי פרעה, כי בינתיים אני רק חושב שאתם מרגלים. כשאני מסתכלת על כל הדיבור הזה של יוסף, הוא ממש קשה איתם. פעמיים הוא צועק להם, תיבחנו, תיבחנו. נכון? כמה אנחנו מפחדים שמעמידים אותנו כל הזמן במבחנים. אני נשבע בחיי פרעה, נשבע בחיי פרעה. פתאום הוא מטיל עליהם כל מיני תנאים. אם תצאו מזה, מרגלים אתם. ואתם מבינים שאם אח אחד חוזר לארץ ישראל, זו סכנה נוראית. את האח הזה אולי חיית טרף תטרוף בדרך. מה, ואח אחד רק יחזור עם בנימין? כמה הוא מסכן אותם? אולי בדרך בחזרה עכשיו שני אחים הולכים ביחד, אז הם ימותו, חיה תטרוף אותם, וכמה הוא יוצר כאן סיטואציה מפחידה, זורק את כולם, תשעה לתוך בור הכלא. אתם מבינים שהאחים נתקלים במצרים בסיטואציה נוראית. אף פעם הם לא חוו כזה דבר. עכשיו, כמובן שהפרשנים שואלים שוב את אותה שאלה ממקודם, למה הוא צריך את בנימין אצלו במצרים? עונה לנו רמב"ן, הנה השתדל יוסף את כל ההשתדלות כדי שיביאו את בנימין לעדות. סיבה אחת, כי הוא היה אחיו בן אמו. יוסף כבר משתגע מגעגועים. בנימין זה אח מרחל, כמו שסיפרתי. הוא חייב אותו לידו, הוא לא מסוגל, הוא רוצה את האח הזה לצידו. אבל שימו לב להסבר הבא של רמב"ן. היה חשש בלבו. רמב"ן טוען שיוסף פחד שהאחים יעשו את אותה אפליה לבנימין כמו שהם עשו לו. זה שעכשיו לא כתוב שהם שונאים אותו ומתנכלים לו והורגים אותו, זה לא אומר שהם לא יעשו את זה בהמשך. יוסף קלט טוב מאוד שיעקב עדיין עושה אפליות. לכן הוא רוצה את בנימין אצלו כדי להגן עליו. לכן חלק מהמבחן, קודם כל תביאו לי את בנימין, שאני אשמור עליו. ויום מגלם יוסף ביום השלישי. עברו שלושה ימים. שלושה ימים שהאחים יושבים בכלא, עדיין לא יצא האח האחד הזה להביא את בנימין, בינתיים כל התשעה בכלא. לפתע, תא הכלא נפתח, נכנס יוסף, אתם אחר כך תראו שהדיבור שלו עם האחים באמצעות מתורגמן, הם לא יודעים שהוא יודע עברית. ולכן ביום השלישי הוא פתאום נכנס ומשנה להם את התנאים. זוכרים, עד רגע זה המבחן היה, אח אחד יוצא לדרך, מביא את בנימין. סכנה נוראית לאח הזה. תקשיבו לי, הוא אומר להם, שיניתי את התנאים. בואו תעשו עכשיו משהו חדש ותחיו. כי את האלוהים אני ירא.
אני בן אדם שיש לי יראת אלוהים. אני לא כזה אכזרי כמו שנראיתי לכם. שואל אוריאל סימון, מה גרם לו ככה לשנות את התנאים? שוב סימון הולך על פי הגישה של מידה כנגד מידה. הם בפרק למדזיין השליחו את יוסף לבור כדי שיגווה ברעב. זרקו אותו לבור, ישבו בצד לאכול לחם, היו אכזריים מאוד, ומי שזוכר אחר כך הם שינו את התנאים כי יהודה הציע למכור אותו תמורת כסף. לכן הם רצו להרוג אותו, אחר כך הם שינו את זה למחירה, ככה מתרקח גם השליט המצרי אחרי 3 ימי מאסר. התחשבות מצפונית, הוא מבין שהוא חייב לדאוג באמת למשפחה לאוכל, הוא חייב לשחרר אותם. 9 הוא ישחרר, 9 ביחד יחזרו לארץ עם הרבה אוכל לאבא שדואג, וכך הוא מרקח את המבחן. לא אך אחד יוצא לדרך, 9. אך אחד הוא ישאיר במאסר. כמו שהם רצו להרוג אותו ואחר כך רק מכרו אותו, ככה הוא היה אכזרי לכולם, ועכשיו הוא מתרקח. פתאום הוא מדבר על לחיות, על אמונה באלוהים. והוא אומר להם, אם כנים אתם, אך אחד יאסר בבית המשמר, ואתם לכו, הביאו שבר רעבון בתיכם. לכו עם אוכל שאני אצייד אתכם. ותזכרו, את האח הקטן שלכם תביאו אליי. ככה אני אאמין לכם. לא תמותו. תראו את השינוי בגישה. הרי מקודם הוא אמר להם, אתם תמותו, אתם לא תחיו. פתאום 3 ימים עברו זמן למחשבות. גם הוא מתרקח, גם הוא משנה את תנאי המבחן. פתאום הוא מדבר על לחיות ולא למות. ברגע זה התמונה עוברת לבית הכלא. חכו, עוד לא יצאו 9 אחים. הוא רק הציע להם שתכף הם יצאו לדרך. בינתיים אנחנו שומעים שיחה שהאחים, כל האחים בכלא, מדברים ביניהם, כשלשיחה הזאת אנחנו נקרא פלשבק, הבטה לאחור. הם פתאום מנסים להבין מה קרה, מה קרה שככה הגענו למצרים לקנות אוכל. כל הקבוצות הגיעו למצרים לקנות אוכל, ורק אותנו זורקים לבור הכלא. והם אומרים את הדבר הבא, ויאמרו איש אל אחיו, נו, ברור, אשמים אנחנו על אחינו, הרי ראינו את צרת נפשו כשנתחנן אלינו ולא שמענו, הנה, בגלל זה באה אלינו הצרה הזאת. מה הם מספרים פה? הם מספרים משהו שלא היה כתוב בפרק למדזיין. מסתבר שכשהם זרקו את יוסף לבור, עוד לפני שהם חשבו למכור אותו, הוא התחנן לעזרה. תדמיינו איזו סיטואציה קשה. הם ישבו ליד הבור, הם אכלו, שתו באדישות, כשהאח שלהם בבור צורח לעזרה. עכשיו הם מבינים שבגלל שהם לא התייחסו אליו שם, והם הזכירו אותו לגורלו, עכשיו מישהו משלם להם. הם קושרים כאן סיבה ותוצאה. פתאום הם מבינים, אלוהים משלם לנו. פתאום הם גם קוראים ליוסף עכשיו, במצרים כשהם בבור, אחינו. פעם הם קראו לו בעל החלומות, פעם הם כעסו עליו, פעם הם שנו אותו. פתאום הם מתחילים להשתנות. זוכרים? השיעור שלנו עוסק בהשתנות של האחים. אם הם לא משתנים, יוסף לא יכול לסלוח להם. לפתע, גם יוסף שומע את ראובן אומר להם, אתם לא זוכרים שאמרתי לכם פעם, אל תחטאו בילד? איך לא שמעתם לי? ברור, עכשיו דמו נדרש. זה עונש משמיים, אלוהים דורש את העונש שלנו. ראובן זה אח הבכור. פעם ראשונה שיוסף שומע שהיה שם בתוך קבוצת האחים ששנאה אותו, כן אח אחד שרצה להציל אותו, שאמר להם אל תחטאו. אבל האח הזה אף אחד לא שמע. זה מאוד מעודד את יוסף, לדעת שלא כל האחים רצו שהוא ימות. האח הגדול הגן עליו.
כל השיחה הזאת מתנהלת כשהאחים לא ידעו, כי שומע יוסף. האחים רואים בתוך בור הכלא את המליץ, את המתורגמן בינותם. תסתכלו על התמונה שמנסה כאן הצייר לצייר את הרגע הדרמטי הזה, שבו כל האחים מתייסרים. תסתכלו על יוסף שם בצד, כמה הוא סובל כשהוא שומע את ההתחלה של החרטה של האחים. הוא סובל מתוך רגש אמיתי שהוא היה רוצה לחבק אותם, אבל עדיין הוא לא מרגיש את ההשתנות המלאה. הם עדיין חושבים שזה רק אלוהים מעניש אותם, הם עדיין לא לוקחים אחריות. זה עדיין רק התחלת המבחן. הוא מסתובב מעליהם, הוא בוכה, ואז הוא חוזר אליהם, הוא לוקח את שמעון, ורק אותו הוא קולה. חזל טוענים כי שמעון היה האח שדחף אותו לבור. לכן את שמעון הוא שם בבור כמידה כנגד מידה. תשימו לב, עדיין זה לא מספיק. עדיין האחים לא באמת חזרו בתשובה מלאה. עדיין הם רק טוענים, אלוהים מעניש אותנו על פעם. הם לא יודעים להודות בפה מלא, אנחנו אשמים. חוץ מזה, יוסף דואג לבנימין. הוא חייב אותו לידו. הוא כל כך פוחד שהם יפגעו בו, ולכן הוא ממשיך במשחק, עניין, אתם אשמים בריגול, לכו תביאו את בנימין. אבל כחלק מההתרקחות שלו, הוא מצייד אותם, אתם זוכרים, 9 אחים עכשיו חוזרים לארץ, שמעון רק בכלא, אז את 9 האחים הוא מצייד, בכלים שלהם הוא שם בר, חיטה. הוא גם מחזיר להם את הכסף, שאיתו הם קנו את התבואה, הוא מחזיר להם את הכסף, כדי שאחר כך בהמשך הוא ישתמש בזה גם כחלק מהמבחן, ועוד הוא מצייד אותם עם אוכל לדרך. והם מתחילים לצאת, 9 אחים מתחילים להתקדם לארץ ישראל. בדרך הם עושים חניית ביניים, אח אחד פותח את השק שלו לתת מספו אוכל החמור, לפתע הוא רואה בתוך השק את הכסף שהם בעצם נתנו ליוסף במצרים, והכסף עכשיו בא מתחת, בשק שלו. האח הזה פונה לך ואומר, אוי, הכסף שלי חזר אליי. ויצא ליבם, ויחרדו איש של אחיו. כולם מתחילים להבין, תראו איזה יופי, הם פתאום אחד בשביל השני. ויחרדו איש של אחיו, הם לא מפקירים אף אחד. מה זאת עשה אלוהים לנו? הם כולם מבינים שכל הצרות האלה קשורות ביוסף ובמחירה שלו. הם מבינים שעל חטא צריך לשלם. הם מבינים שאלוהים מעניש אותם. הם מגיעים לארץ, ויבואו אל יעקב אביהם ארץ הכנען. הם מתחילים לספר לו כל מה שקרה להם במצרים לאמור. דיבר האיש, אדוני הארץ, איתנו קשות. נכון? צודקים? הוא באמת דיבר קשות. ויתן אותנו כמרגלים את הארץ. מידע אמין, אכן הוא האשים אותם בריגול. הם ממשיכים ואומרים, אנחנו אמרנו לו שאנחנו כנים, אנחנו לא מרגלים. אמרנו לו 12, אנחנו אחים, בני אבא אחד, לא יעסקו בריגול. סיפרנו לשליט שיש לנו אח קטן עם אבא בבית. ויאמר אלינו האיש אדוני הארץ, בזאת אדע כי כנים אתם. אח אחד, הניחו איתי, ואת רעבון ביתיכם, קחו ולכו. הביאו אליי את אחיכם הקטון, כך אני יודע שאנחנו לא מרגלים, כי כנים אתם. ואפילו השליט הזה הציע לנו את הארץ תסחרו. אבל רגע, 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 מה הם שכחו לספר לאבא? הם בכלל סיפרו שהשליט בהתחלה קלה את כולם, שהמבחן הראשון שלו, הוא יהיה עליהם חי פרעו, חי פרעו, אם לא תביאו לי את האח שלכם, אתם תמותו. הם לא מספרים את כל הדברים האלה. הם אפילו טוענים שאח אחד שמעון הניחו, לא בכלא, אלא האבא חושב שהשליט שומר על שמעון אצלו, הניחו אותו. הם מציירים את כל מצרים באור בהרבה יותר חיובי. מותר היה לנו לסחור שם, אין את אלמנט המוות. מה, הם חזרו להיות שקרנים? נכון, הם לא מספרים את כל האמת, אבל לפעמים חייבים לשנות טיפה את האמת, כי הם מבקשים שבנימין ירד איתם עכשיו למצרים. אם הם יתארו עד הסוף את השליט האכזרי,
שרוצה להרוג אותם, שעשה עליהם מבחנים שונים, שהאשים אותם בתקיפות וכעס עליהם ונשבע. זה לא ילך. אבא לא ייתן להם את בנימין. ולכן הם מציירים את כל הסיפור באור מרוכך יותר. שמעון מונח ליד השליט. לנו מותר לסחור בארץ. תוך כדי שהם מספרים את הסיפור הזה עם הריכוך הזה שהצגתי, כולם פותחים את הסכים, וכל אחד מגלה שהכסף חזר לסק שלו. כולם נבעלים, אבא נבעל, אבא עכשיו מבין שמשהו פה קורה, האחים מבינים שמשהו לא טוב קורה, ואומר להם יעקב, תקשיבו, אותי שיקלתם, יוסף איננו, שמעון איננו, מה קרה לכם? את בנימין תיקחו? עליי היו כולנה, אתם לא רואים שהאסון נופל עליי אחרי אסון? אני לא מוכן לתת לכם את בנימין, איבדתי כבר ילד אחד. מה, אני איבדתי עכשיו גם את שמעון, מה, אני גם מאבד את בנימין? אין סיכוי, לא נותן את בנימין. רק אני רוצה שתשימו לב לשימוש של יעקב במילה שמעון איננו. הרי הוא יודע ששמעון מונח אצל יוסף. הוא יודע ששמעון חי ולא מת. חלק מפרשנינו טוענים שבלב פנימה כל השנים האלה הוא קיווה שגם יוסף לא מת. הרי גם האבא מכיר את החלומות. האבא יודע שבאחד החלומות גם הוא צריך להשתחוות ליוסף. יכול להיות שבסתר ליבו הוא מקווה שיוסף לא מת. בכל מקרה, האבא לא מוכן שהם ירדו עכשיו בחזרה למצרים, הוא לא מוכן לתת את בנימין. לפתע קופץ ראובן הבן הבכור ומציע לאבא. את שני בניי תמית, אם לא אבינו אליך, תביא לי את בנימין, אני מבטיח לך, אני מחזיר אותו אליך. כשאני מסתכלת על ההצעה, היא נראית טובה, תראו איזה יופי. ראובן, הבן הבכור, מתחייב להחזיר את בנימין לארץ. הוא אומר עליו, אבא, תסמוך עליי, אני מחזיר לך את בנימין. אם אני לא עושה את זה, תערוג לי את שני הבנים. איזה אבא יציע כאלה הצעות? סימן שראובן מסכים לשמור טוב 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 על בנימין. יחד עם זאת, באמת, איזה מין הצעה הזאת? איזה אבא אומר, אני מוכן להרוג את שני הילדים שלי. איך הוא יודע מה יקרה? ואולי בנימין לא יחזור לארץ? כל ההצעה של ראובן לא הגיונית משתי סיבות. אחת, אין לו תזמון נכון. תחשיבו, עכשיו הם רק חזרו ממצרים, מלא אוכל הם הביאו, הרבה מאוד צעידה. למה שעכשיו יחשוב יעקב שהם ירדו שוב למצרים להחזיר רק את שמעון? נו, אז ששמעון יחכה קצת. למה שהוא יסכן ברגע זה את בנימין? זאת אומרת, בחיים צריך לדעת מתי לבקש בקשות. לא מבקשים את הבקשה כשיש כל כך הרבה אוכל מול העיניים. גם לא הגיוני בהצעה שאבא יסכים לתת את הבנים שלו כדי להרוג אותם אם הוא לא עומד במילה שלו. חוץ מזה, הבנים האלה זה הנכדים של יעקב. לכן יעקב מבטל את ההצעה של ראובן בנו הבכור ואומר לו, לא, לא ירד בני עמכם. תראו כמה הוא קשור לבנימין וכמה האחים כבר שותקים. אנחנו לא שמענו לאורך כל הפרק שנאה כלפי בנימין. כי אחיו מת, הוא לבדו נשאר, ואם יקרה לו אסון בדרך אשר תלכו בה, אני לא אוכל לסבול את זה. הורדתם את צייבתי ביגון שאולה. אני ארד אל עולם המתים בכזה צער, אני לא מוכן לשחרר. כל הפרק הזה ראינו השתניות. האחים בכלא כבר מבינים שהם נאנשים בגלל מה שהם עשו ליוסף. הם מבינים שהם צריכים לשלם את המחיר על מה שהם עשו. ראינו בפרק שיעקב אולי לקח את המושכות לידיים וגרם להם לרדת למצרים לקנות אוכל, אבל אפליה הוא ממשיך לעשות. ראינו שיוסף
מזהה את האחים שלו, הם לא מזהים אותו, ולכאורה הוא מתחיל ביחס מאוד קשה, אולי נקמני. בכל זאת, האחים זרקו אותו לבור, בכל זאת הם מכרו אותו, ולכן בהתחלה הוא מאוד מאוד קשה איתם, אבל אחר כך הוא משנה את תנאי המבחן, כי הוא רוצה לבחון האם הם יביאו אליו את בנימין, האם הם יזכירו את בנימין, או שהם יגנו עליו. בינתיים רק ראובן הציע להגן על בנימין, אבל גם ההצעה שלו יש בה פסול, כי בכל זאת איזה אבא מוכן לתת את הבנים שלו. לכן הפרק שלנו מסתיים בכך שיעקב לא מוכן להוריד את בנימין עם האחים. שמעון בינתיים בכלא במצרים, האחים נשארים בבית, יש הרבה אוכל, והשינויים קטנים קטנים. יוסף רוצה לסלוח, אבל הוא חייב להעמיד אותם קודם במבחנים גדולים. הוא רוצה לראות האם האחים, אחים טובים לבנימין, והאם הם לא יפקירו את בנימין כמו שהם יפקירו אותו. שימו לב שיש לכם כאן משימת סיכום, יש כאן הרבה גדים לאור הפרק שקראנו. אתם תוכלו לקרוא אחר כך את המשפטים, וליד המשפטים הלא נכונים תוכלו לסמן X, וכך יהיה לכם סיכום של הפרק בנקודות רק לפי התשובות הנכונות. אז תודה רבה שהקשבתם לפרק והייתם איתי, ולהתראות!